שם, עם חולצה לבנה, לטקס תיקון היא תקום למוסך ועמדה למולם אותה חג ואימה. אז מנגד יצאו נערה ונער ואט יתקדמו מנהור אימה. לובשי חול וחגור וכבדי נעליים בנתיב יצעדו הם הלוך והחרש. לא החליפו בגדם, לא מחו עוד במים את תקוות יום הפרך בליל קו האש. עייפים את בריקט, נזירים ממרגוע ונוטפים כללי נעורים עבריים. דום השניים ניגשו ועמדו לבלימה, ואין אות אם חיים הם או אם ירועים. אז תשאל האומה שטופת דמע וקסם ואמרה מי אתם? והשניים שוקטים יענו לה. אנחנו מגש הכסף, שעליו לך ניתנה מדינת היהודים. כך אמרו ונפלו לרגלה חוטי צל, והשאר יסופר בתולדות ישראל. פגשתי אותו בלב המדבר, יפה שקיעת שמש ללב עצוב, ציירתי לו עץ וכבשה עלייה, והוא הבטיח לי שישוב. הנסיך הקטן מפלוגה ב' לא יראה עוד כבשה שאוכלת פרח, בכל שושנה רגוצים כעת, וליבו הקטן קפא כקרח. ואם אי פעם תגיעו לכאן, תדעו שכאן הוא חרש קטנה, כל הנפילה מעולם לא נשמע, בגלל החול הרך. והיין יופיע שם ילד אחד, שפניו צוחקות ושיער לו זהב, תדעו שזה הוא והושיטו לו יד, ולטפו את אבק המדבר מעיניו. ואז תעשו לי חסד קטן, כתבו נא מהר לכל אמותינו, שיכבח להם קצת ויפו קצרן. הנסיך הקטן חזר אלינו, הנסיך הקטן מפלוגה ב' לא יראה עוד כבשה שאוכלת פרח, בכל שושנה וקוצים כעת, וליבו הקטן קפא כקרח. הנסיך הקטן מפלוגה ב' לא יראה עוד כבשה שאוכלת פרח, בכל שושנה מתייפות כעת, כי ליבו הקטן קפא כקרח. פגשתי אותו בלב המדבר, טובה שהדבש תעוקע, אך תביך עליה כמים נוזל, ארץ אשר הרריה נחושת, אבל הצבע ברזל. ארץ אשר מרדפים קורותיה, 2000 דפים ועוד אף, עד שנשרף עוד מעט כל חמצן ריאותיה, בגלל מרוצת המרדף. ארץ אשר ירדפו אויביה, ואת אויביה תרדוף במרדף, את אויביה תשיג אך אויביה, הם לא יקלטוה בכף. זו הרוע את חייה מנגד, תלויים כעליה נידף, היא יראה אבל כמו לא הייתה כלל מודאגת, תמתין עד לתום המרדף. המרדף מסתתר
נקיק, ומצמין את פניו במחבור, אך לסופו הוא יבוא כמו השמש אשר ממזרחי תבוא. אז לא יותר אמהות תגוננה ולא על בניהן האבות, כן הוא יבוא ברגלינו עד אז לא תלענה לנדוף בעקבי התקוות. מלחמת ששת הימים התנהלה בין ישראל לבין מצרים, ירדן וסוריה שנעזרו בסיוע העיראקי. המלחמה החלה כמכה מקדימה שהנחיתה ישראל על צבאות ערב ב5 ביוני 1967. המלחמה ארכה 6 ימים, ובה הורחבו גבולות מדינת ישראל פי 3 משטחה קודם המלחמה. כמבצע צבאי, מלחמת ששת הימים נחשבת לאחת ההצלחות הגדולות ביותר. במלחמה זו נפלו 776 חיילים. לזכרם מדליק אלומת אור. מה אתם קמים, אלוהים?